היום ה-17 ללחימה, הנה מה שאתם צריכים לדעת כדי להתחבר בדקה. ביממה האחרונה תקפו כוחותינו מעל 300 מטרות בשטח הרצועה. במהלך הלילה התקיימה פעילות משותפת של כוחות חי"ר ומשורנים בשטח הרצועה. בפעילות זו הותקפו חוליות מחבלים ומטרות תשתית. בשעות אחר הצהריים יורטו שני רחפנים ששוגרו לישראל מרצועת עזה. צה"ל מנצל את זמן ההמתנה לשלב הבא לשיפור מוכנות הכוחות והמקצועיות, באימונים ובתרגולים כדי להילחם בעוצמה בטרור הרצחני. בגזרת הצפון, ביממה האחרונה סיכלו כוחות צה"ל 8 חוליות מחבלים שניסו לשגר רקטות וטילי נ"ט לעבר שטח ישראל. ומתחילת המלחמה חוסלו 20 חוליות מחבלים. כוחות גדולים של מילואים שומרים על הגבול הצפוני של המדינה. הם דרוכים, ערוכים ומוכנים לכל תרחיש. בגזרת יהודה ושומרון, בשעות הלילה עצרו כוחותינו 64 חשודים, 37 מתוכם פעילי חמאס. במהלך הפעילות הוחרמו חלקי נשק, תחמושת, מטענים וציוד צבאי. מתחילת המלחמה נעצרו 800 מבוקשים ברחבי אוגדת איו"ש. כוחות צה"ל ממשיכים במאמץ ההגנה ככל שידרש. ובתוך כל זה, אומרים שכל ישראל אחים. אבל גלעד, אורי ויונתן הם באמת אחים. השלושה זכו לאיחוד משפחתי בשטחי הכינוס, ואנחנו זוכים לתמונה מעוררת השראה. וזהו לבינתיים. שיהיה שבוע טוב לכולכם. בשטחי הכינוס, במפקדות ובבית. נתראה כאן גם מחר.